שלום, שלום, מה קורה? אנחנו באים, בואו, כנסו. אז תגיד לי, כמה באמת עולה דירה כזאת היום במדינת ישראל? מה זה התקלה הזאת? לא יקר. 2.2 מיליון. כל תקופת הבידוד בילית כאן, בבית הזה? לבד, לבד, לבד. כאילו, לרוב. כן, בבית. מי הגיע / הגיעה לכאן? בוא נשמור על זה חסוי. סתם, לא, אני, כאילו לא, שמי, בגדול אני מעביר את רוב הזמן לבד כי אני גר לבד. אין לי כרגע מישהי שאני מגדיר אותה כבת זוג שלי. היו פעמים שכאילו עברתי את הבידוד עם איזו מישהי. אני מעדיף לאסוף את השם שלה, כי אנחנו לא מוגדרים, כי אנחנו לא זוג או משהו כזה. אבל אתם יוצאים עכשיו? עכשיו קצת יש איזשהו ריחוק על, אבל אנחנו עדיין בקשר און אנד אוף כזה. אתם יוצאים, לא בזוגיות, יוצאים. אנחנו לא יוצאים הרבה לרחוב כי זה בעייתי, אבל... אתם יוצאים בבית. כן, משהו כזה. ואיך הכרת אותה? באינסטגרם. זאת מעריצה? לא, היא לא מעריצה. אני לא מרצה בכלל. אז אתה התחלת איתה באינסטגרם? היא תהיגה אותי באינסטגרם על איזשהו שיר שלי. לפני הרבה זמן. היא עושה קאברים? כאילו היא זמרת? לא, לא. היא פשוט צילמה אותה נוסעת או משהו כזה. אפילו לא זוכר. ואז אחרי תקופה מסוימת נכנסתי לה לפרופיל וראיתי שהיא תהיגה אותי, אז עשיתי על זה לייק. על הציוג הזה. אז עושה לי, מה נזכרת לעשות לי עכשיו לייק על ה... על התיוג הזה. ואז המשכנו לדבר עם פה ושם, חלפנו פלאפונים, נפגשנו. בת כמה היא? 23. 23. טוב, אז עדן חסון, לא תפוס. לא מזמן היה 23. תפוס! לא, לא, אני לא תפוס. אני לא תפוס. אבל אתה מבין שגם היא תראה את הרעיון הזה, אתה חייב להגדיר יודע, משהו. היא יודעת שאנחנו לא זוג. כאילו ניסינו וזה לא בדיוק קרה. אבל שמני, אני לא מחפש. משהו, אני אוהב, ברגע שאני מחפש משהו, אז זה מרגיש לי כל הזמן, אני כל הזמן בוחן את זה. כאילו זה טוב לי, אני נהנה, אני לא נהנה, בא לי להישאר איתה, לא בא לי להישאר איתה. וכשאני משאב לסיטואציה ואני לא מגיע כמחפש אהבה, אז פשוט הכל סבבה לי, ואז מתחילים לצוץ רגשות, וזה הכל הרבה יותר אותנטי, הכל הרבה יותר כיף. אז מה אתה מחפש באישה בעצם? פעם יכולתי להגיד לך, היום אני לא יודע, היום אני מחפש שתהיה חברה טובה שלי. כשנשב בבית, אחרי שעתיים, שלוש, אני כבר לא ארגיש שאני רוצה להיות לבד, ואני רוצה שתישאר פה. אם את רוצה להצביע על משהו ספציפי, היא צריכה לאהוב דברים שאני אוהב, היא צריכה להשלים דברים שאני משלים איתם, ואני גם צריך אותו דבר אליה כמובן. אבל שיהיה כימיה. זה כמו שאת יושבת עם חברה טובה שלך, וכיף לך לדבר על הכל. אז גם אני רוצה לשבת ככה איתה, כאילו היא חברה הכי טובה שלי, ולדבר איתה על הכל. ותגיד, עם מישהי מהתעשייה אתה תצא? לא שולל. לא שולל. לא. אבל העדפה? אין העדפה מסוימת. כי היא קודם כל מישהי, ואז מה היא עושה, או מישהי ומה היא אוהבת לעשות, אבל היא קודם כל מישהי. ואם היא תהיה מהתעשייה, בסדר גמור. אני יודע להשלים כל מיני דברים שאני לא אוהב בתעשייה. ואני גם אחבק דברים שאני כן אוהב, זאת אומרת חברים משותפים, כי כל החברים שלי הרי הם התעשייה. ומן הסתם, שאם היא לא תהיה עם התעשייה ואני אצא איתה, אז אוטומטית היא תהיה בברנג'ה הזאת. כי אלו החברים שלי בגדול. ואת מסתובבת סיבובים, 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 מסתובבת סיבובים, סיבובים. חובה עליך לדרג. מבין ארבעת הבנות הצעירות והיפות, למי יש הכי הרבה סיכוי לקבל דייט עם עדן חסון? אחת מהן כבר הייתה איתי בדייט. תגיד, תגיד בשביל הצופים. מה זאת אומרת? עם מי יש לי סיכוי עכשיו? עם מי היית? עם ליאנה עיון יצאנו. תראי לי את השאר, כאילו לראות אם יש סיכוי. יש סיכוי. כאילו, תראי, אני לא מכיר את כולה, אני מכיר את אלין, אני מאוד אוהב אותה. מי זאת, כאילו, סליחה על הבורות. נועה בני. נועה בני, מהממת.
וזו? הדר חיום. היציב של איתי. אני לא מכיר אותה. וואלה, שאלה קשה, אבל מבין כולן, נראה לי שנועה בני. כאילו, אני לא מכיר אותה, אבל פחות מבחינת מראה. אבל כאילו זו מין שאתה עושה לה בגיליאן. אמת שאם יכלת להשאיר את השיר תשרף האהבה אצלך, היית עושה את זה. מצאת מיטה יותר נוחה שתשרף אהבה. קודם כל יכולתי להשאיר אותו אצלי. היום, בדיעבד, לא כשלא ידעת לנו. לא, אני חושב שכל שיר הוא חליפה, והחליפה הזאת התאימה במדויק לאיתי לוי. יושבת עליו ככה קלאס עם השתיים למעלה פה. אני מקבל הרבה תגובות מוזרות. בוא ניכנס ביחד לפרופיל שלי. ובוא ניכנס לתמונה האחרונה שהעליתי. לא תגובות, בדיירקט. וואי, אני מקבל דברים נוראים לפעמים. מה בנזיני שלח לך? הוא טג אותי בסטורי, בוא נראה. אני חולה עליו נגיד. בוא נשתף אותו. מגניב, לא? נכתוב גם משהו, נכתוב, אוהב אותך. אני באמת אוהב אותו. מאדם חרוץ ברמות. הייתי ב... איפה הייתי בחול? הייתי במיקונוס. היינו במיקונוס, נכון? הייתי במיקונוס וראיתי אותו שם. ואז הוא עושה לי, אחי, בוא נלך ביחד לאיזשהו מקום, אני לא זוכר, מקום עם בריכה כזה וזה, והיה שם אז הכיף, ועברנו שם יום שלם ביחד. אני, הוא וחברים שלי וטיילו. אמת שפעם התפתח משהו בינך לבין מישהי ששיחקה בקליפ שלך. כן. מי זאת? לא אומר. מתפוצץ לי הראש, אין לי כוח לדבר, לא רוצה. איך זה קרה? מה זה התפתח משהו? הלכנו לארוחת דרב והייתה איזושהי נש... לא משנה. איך אתה בוחר מי תככב את החבקי? לפי סוג דם. איך סוג? או מינוס. אני לא חושבת שיש סוג. סתם, וואלה. האמת שהמשרד שלי כל פעם... אני אומר לו, נגיד שאני כותב תסריט לקליפ, אז אני אומר לו לחנן, אני רוצה ש... תראה ככה וככה וככה, ולפי זה הוא מביא לי אופציות, ואז אנחנו מזמנים אותן לאיזשהו היכרות, איזושהי היכרות, ולפי זה אני רואה את רמת הכימיה, את רמת היכולת שלי להתמקד בעבודה ו... מוציא אותה לדייט, ואז מתנשקים, ואז מחליט. זה תלוי אם יש כימיה אחרת. איזה שיר שהוא לא שלך, היית רוצה שיהיה שלך? קל. סתם, וואלה, יש כל מיני שירים יפים. לאחרונה יצא שיר לאיתי, למה את חצי בשבילי? שיר מאוד מאוד יפה. פעם הייתי, נכון, הייתי דתי, גם היה לי פעות מאחורי האוזן. וגיליתי שזה לא המסלול הנכון בשבילי. זאת אומרת שיש סיכוי שבשביל מישהו אחר זה הדרך הכי טובה. בשבילי זה לא בדיוק המסלול הנכון. ומהרגע שהבנתי את זה, התקרבתי לאלוהים בצורה הרבה יותר ממה שהייתי אפילו דתי. טוב, חובה עליך לתת לנו הצצה לשיר שעוד לא יצא. אז עשיתי איתו שיר שנקרא נורית החולצה. מה זה? נורית החולצה? וואו! נהיה פה חם, אפשר להגדיר את המזגן. ורק עשיתי ככה, שתביני, לא גם לא... זהו, מספיק. אז פה אני עוצר את הכל, זה חדר בקרה בעצם, יש לי פה את המוניטורים. פה הכל קורה. קלידים, מיקרופון, פה אני בעצם אני מקליט את כל השירים וכותב ויוצר אותם, ואז אני הולך לאולפן של המפיק שלי, יעקב, יעקב למאי. כשהשוב קרבס את הכביסה מספרת מה שאת עוברת, השעות שלנו הפוכות ואנחנו מתפספסים, תכלס אין לנו
או ככה לפחות חושבים. בא לי לחבס את הכביסה, לבן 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 עד שמחלים. בלי פזמון. תמיד זה ככה כשנגמר את הסופה, כמה זה עולה לי להחזיר את המחוז. זה חדר המונות. זה החדר שאני הכי אוהב בבית, אחרי האולפן. ופה בעצם אני מתלבש להופעות. אני יושב פה על הספה ואז אני בוחר מה ללבוש. אתה בוחר לבד? לא, יש לי שיחת וידאו עם הסטליסטית שלי והיא אומרת לי מה ללבוש. תשמעי, לא היו הופעות כבר הרבה זמן, אז לא לבשתי את הבגדים האלה הרבה זמן, אבל יש פה כל מיני סוגים של בגדים. וגם פה. ואני כל פעם מחליף, כאילו, מוציא ומכניס ותורם. אתה מגייס? איך? אתה מגייס? אני מגייס, כן. מעטים נחשפו אליו. מעטות? באופן כללי, אנשים בכלל. וזהו, פה אני יוצא כאילו, אני קם בבוקר, ואני רואה את הדבר המדהים הזה, כאילו. אתה מסדר את המיטה? אני מסדר את כל הבית. אני ליבי. טוב, עדן, תרשום, כחלק מההגדרות שלך. אני לא מוביל הביתה מנקה או משהו כזה, או מישהו שינקה. אני עושה הכל בבית, אני עושה כביסות, אני שוטף כלים, כאילו המדיח שלי שוטף כלים. אני מחליף מצעים, אני שוטף, אני עושה הכל. בנות, שמעתם רק להגיע, מזוודה ולבוא, יש בית, יש הכל. לא, ברגע שהיא תגיע כבר, אז זה ישתנה, היא יודעת. זה יהיה כאילו שווה ושווה כזה. טוב, בגלל שבאמת שניכם כזה באים משני עולמות שונים, אני רוצה לעשות לכם חידון קצר אחד על השני ולראות כמה אתם מכירים. אוי ואבוי, אוי ואבוי. אנחנו לפני קליפ, עכשיו להסתכסך זה לא טוב. לא מתאים. זה לא מתאים. האם קווין עשה את הדברים הבאים? האם קווין... רגע, יש לי משהו להגיד לו באוזן, אנחנו נתכנן איזה משהו. סבב. כן. האם קווין היה בתולת ים? לא, לא להסתכל אחד, קווין צא מהפריים. אחי, נסתכל הכול, אני עושה ולוגים, מה יש לך? הוא היה בתולת ים. בת ים או בתולת ים? מה שאתה אומר, מה שאתה יכול לעשות, בבקשה! קווין, אתה איבדת את זה לגמרי. מה אתם רוצים? מה אמרת, קווין? חברים, בואו אליי. האם קווין פתח קבוצת וואטסאפ עם כל האקסיות שלו באמצע ולוג? הגיוני מאוד. ממש לא, מה יש לך? דניאלה, היית מסכימה לדבר כזה? נראה לה... הוולוג היה זורק את המצלמה לפח, איזה לפתוח קבוצת וואטסאפ. האם קווין רובין עטף לחבר שלו את כל החדר בנייר כסף? אני... נסתכל אחד על השני. אני כאילו, לפי מה שאני מתחיל להכיר את הבן אדם, יש לי תחושה שהוא עשה את זה. אני ידעתי שאתה תעשה כאלה דברים. זה לי עקר! הוא אוהב כאילו לעשות לאנשים את הדברים האלה. עשיתי את זה ליד, הוא ממש בא מצלם. לך, אוקיי, טוב. מה מצחיק? חשבת שאני אעשה אותו דבר? אחי, זה לא... קודם כל זה לא מצחיק. תוריד את החיוך, לא. האם הוא התחפש לביבי וניסה להיכנס לכנסת? לא. תשמע, אחי. אחי, לא, יש גבול למה שאתה, כאילו, אוקיי. כן, פשוט אוהב אותך. האם קווין הציע לדניאלה נישואין במהלך ולוג? תשמע, היא עושה סכסוך. הוא לא הציע, אבל הוא חולה עליה, והיא חולה עליו, ואני... השאלה הבאה, הוא לא... מתי תהיה הצעת נישואין? מתי שתהיה, אתם תדעו, אני יכול להגיד לכם שהקשר שלי ושל דני מהמם, ואני נהנה בכל... בוא אליי, תביא לי בוסה. דניאלה, מתי הצעת נישואין? שנרגיש את זה. אני אצטט שיר ויגיד. ימים יגידו. וואו, בבי, זה היה כל כך עמוק. זה שיר? אני יודעת, של אייל גולן. אם בהצעת הנישואין רותם ישיר לכם. בוא נסגור כבר עסקה, רותם. שאני כבר אציע נישואין. אני אשיר לכם בחופה. בחינם. בוודאי שבחינם. אני אשלם לך מחיר מלא. הסכם זה נכתב מחיר מלא. זה העבודה שלך בסופו של יום. אני רק צריך שפנה לי את המקום ביומן. סגור. זה נגמר, סגר. אז עכשיו נעבור לחידון אקסיות, שיוכיח כמה אתם מכירים אחד את השני.
אני אגיד שמות ואתם צריכים לנחש האם הייתה או לא הייתה. הייתה או לא הייתה, אני אוהב אותה. דני הורגת אותי. כן. דני, לכי לחדר אחר, שלא תשמעי את השמות האלה. לא הולכת לשום מקום. סבבה, טוב. אני אתחיל איתך. בבקשה. נטלי דדון. אם הוא היה עם נטלי דדון? כן. הייתם נטלי דדון? כן, גולם. על השאלה הראשונה נפלת? לא ידעתי אחי, למה אתה לא אומר לי את זה אבל? אתה יודע, אנחנו כולם מדברים אחי. מה אני נמכה בין איך? למה אף אחד לא מסמן לי? זה מאוד ידוע? לא עשיתי לך עכשיו ככה עם הראש בשקט? אני לא יודע. רז ספני. זה בן. זהו, לא ידעתי מה קורה פה, אני... חבר שלי. אז הוא לא היה איתו ככל הנה, לא, אני, אוקיי, סליחה, את רואה את זה, את עושה פה בעיה. לא שיש לי בעיה עם זה, שגבר עם גבר, פשוט, אני עם דניאלה אז. אני לא, הרגשתי לא נוח שאני לא מכיר את הדוגמנית הזאת, או את הבחורה הזאת, אבל זה גבר, אז זה כנראה שלא קרה.